הניתר ותיק הייתה היא, מר זברה בנמל היה פקח. את מלאכתם היו גומרים הם בין ארבעים, ויוצאים מן הנמל ואחר כך. בשעות פני היו הם נפגשים בשניים, ומנגנים ומזמרים בקצב רך. היא עבדה בקרנטינה בתפקיד של סניטר, הוא עבד מיינף קמינה כפקיד מחס לזוטר. שמה היה אמרנו מינה, שמו היה כנל זברה. היא ניגנה על קונצרטינה, הוא ניגן עלי גיטרה. ובכל ערב היא שינה על כתפו ראשה ושרה, ופעמים גם האזינה לגיטרה. טרה טרה מר זברה, מרת מינה, טרה טינה, טינה טרה, קונצרטינה וגיטרה. מרת מינה קודם כל הייתה שואלת, מה נשמע בעבודה בכל עדים? בליבוש אצל גיטרה מסלסלת, הוא סיפר על מיסי העקיפין, שיש לגבות אותם בדרך מקובלת, ובתעריף של מצרכים ומטלטלים. לצלילי הבר קרולה הוא סיפר על מס הבלו, על סחורות בלי בנדרולה שתופסים אותן או לא, ועל הברחת רזרבים, על ולוטה בתוך תפר, ועל דבר מטען קונסרבים שהיה נגוע דבר. זאת סיפר הוא מר זברה בדברו עם מרת מינה, ובנגנו על הגיטרה לצלילי הקונצרטינה. טרה טרה טרטינה, מר זברה מרת מינה, טרה טינה טינה טרה, קונצרטינה וגיטרה. הפסקתי, לו השמעת לי דבר שפתייך היפות, וסיפרה היא אז לאט ובאופן טקטי על מחלות עונתיות בלתי תחופות, וכמו כן על השירות הפרופילקטי שנועד למניעת המגפות. היא סיפרה לו על אנגינה ועל ספירט וסקיפידר, ועל כל מיני רוטינה של דלקת וקטר. והוסיפה וסיפרה היא בדברה עם מר זברה גם על כל מיני חולרה של קוליטיס וחררה, ועל חינה ורצינה ועל שמן קיקישרה, ונגנה על קונצרטינה לצלילה של הגיטרה. טרה טרה טרטינה, מר זברה מרת מינה, טרה טינה טינה טרה, קונצרטינה וגיטרה. השתתק הזוג הזה לא מנגן עוד, כי הזמן את פני הזמר מחדש. אין רומנטיקה היום כי בזמננו מרומנטיקה בורחים כמו מאש. מן העין וגם זברה כבר איננו, אך קדחת יש עוד וקוליטיס יש. יש אממות אין מספרות וגם ספירט וסקיפידר, ויש כל מיני חולרה של קדחת וקטר. תחנת מחס לא נסגרה וקיימת קרנטינה, ויש בלו על כל סיגרה, ויש חינה ורצינה. אך היה אדון זברה והיה הגברת מינה, שניגנו על הגיטרה לצלילי הקונצרטינה.